התיקון המידות זה הלב והפנימיות של התשובה. כיצד אנחנו זוכים לתקן את המידות? בוודאי שיש על זה הרבה עצות. שמעתי מהצדיקים שאמרו שאחד העצות היסודיות ביותר של תיקון המידות זה שאדם יכיר בתוכו שיש לו מידות לא טובות. שאדם לא יפחד מלהכיר שיש לו כעס, יש לו גאווה, יש לו הקפדה וכן הלאה. כל אחד לפי מה שיודע. וכשאדם מכיר בזה, ולא חלילה נופל מעצם ההכרה, לא נופל לייאוש או לעצבות, כי אין הקדוש ברוך הוא כועס עלינו שיש לנו מידות לא טובות. הקדוש ברוך הוא כועס עלינו שאנחנו לא מתקנים אותם, לא משתדלים לתקן אותם. אבל על עצם המציאות של המידות הלא טובות או התאוות, הקדוש ברוך הוא לא כועס. כשאנחנו מכירים במידות הלא טובות ואנחנו מתפללים עליהם, התפילה הזאת היא פועלת ומועילה הרבה מאוד בתיקון למידות. מדוע? כי האדם מתפלל מתוך נקודת אמת. כשאדם לא יודע שיש לו מידת הכעס ומתפלל שיתוקן הכעס, אז הוא מכוון אולי על אחרים. יש לו שכנים שהם כעסנים, אז הוא מכוון עליהם. אז זו תפילה שלא מועילה לאדם עצמו. מתי התפילה מועילה לאדם? כשאדם מכיר את האמת ויודע, כן, אני כעסן, אני קנאי, אני בעל גאווה. ככל שאדם יודע את זה יותר ומשם הוא מתפלל, על ידי זה הוא מתקן את המידות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.